פרס, חצי מטר מחוץ לקשת. סוויש. נראה שיכול. יכול. נכון. זה שכל. אז פרס רוצה להחזיר בשלשה, ופרס מחזירים. שרון אברהם, היא לא יכול לקבל 20 נקודות. מול בלט גבוה וגדול ממנו ב-30 קילו וחצי מטר. גם הפועל תל אביב בסוג של אזורית. פרס! יא! מתגלה לנו פה כוכב מול העיניים. חיפה תרצה עוד נקודות עד שהמחצית הראשונה תסתיים, אולי עם פרס. אם נותנים לו לזרוק אז הוא זורק, והוא גם קולע! בפעם הרביעית מחוץ לקשת, ללא החטאה במחצית הזו. פרס! פוזיישן הגנתי שמתחיל לקום, נגמר הקום. לוקח את האיש שלו, לא חשוב איזה גובה הוא ואיזה גודל הוא ומאיפה הוא בא, קבל את המגע עכשיו, ויש לו את הטאץ' ואת הכישרון בידיים להניע.